הרי את מקודשת לי, מקודשת לי, מוכנה לי ומזומנת לי, ואסורה על כל העולם. זאת אומרת, אני קידשתי והפרשתי אותך מכל העולם רק אליי. זהו. מרגע זה כל העולם אסור עלייך, ורק בעלך מותר. זה נקרא מקודשת. דאסר לה, כמו הקדש. הקדש, מישהו יכול לגעת בהקדש, להשתמש בהקדש, זה מעילה. כך אוי ואבוי לאדם שיגע באשת איש. כל אחד קודם כל צריך לדעת מה החומרה של הדבר הזה. מה זה חומרה של אשת איש? פעמים, ירחם השם ישמור ויצין מה קורה בעולם, בפרט היום בימינו, בדורות הפרוצים הללו, שלצערנו יש נשים שאין להם אפילו ריח של יראת שמיים, ואפילו לא יודעות מה זה בורא עולם, ולא מעניין אותם גם. הן מחללות כיפור ושבתות וימים טובים, ואוכלות חמץ גם בפסח. ומה להם ולכל הסיפור הזה של נישואין, מוסד הרבנות, מוסד הנישואין, בשבילה אם זה מוקצי מחמת מיוש, ובשנייה אחת יכולה להפיל אותך איתה. אתה רוצה להינצל? תדע לך. אל תקרב אל פתח ביתה. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, נתת פתח לביתה, אכלת אותה. לאו עכבר הגנב, חורה גנב. לא עכבר גנב, החור גונב לגניבה. אם היית סוגר את החור, העכבר לא היה מגיע. אדם משאיר לעצמו פתחים וחורים לפתח, חטאת רובץ. השארת פתח, העץ הרע נכנס, הוא לא רק נכנס, הוא גם רובץ, הוא נהיה בעל הבית. הוא נהיה בעל הבית, הוא מחליט עליך. נתת לו את המושכות ביד, תישא בתוצאות בן אדם. יש אנשים, רבותיי, שמרשים לעצמם לפתוח, לדבר עם אישה בצורה שהיא לחייך, לצחוק, להקל ראש, ואחריתה, מי ישורנו? רבותיי, זה דברים שאין עליהם עוררין. חז"ל התבטאו בלשון, אין אפוטרופוס לעריות. פירושו של דבר, אין אדם שיכול להגיד, שמע, אני חזק. גם לא רבי מאיר בעל נס וגם לא רבי עקיבא. אתה לא הגזמת, זה לא אני. אם אני הייתי אומר, זה נורא והיום. אבל זה גמרא מפורשת.